יש לנו השבוע 14 קייטנות. בסך הכל יש 40 קייטנות של אילן עם 850 ילדים של אילן. אני רוצה שתדעו שאתם ארץ ישראל היפה במיטבה. אתם בני הנוער. שהשבוע הזה הוא הרחבת הלב אחת בגללה. אין דברים שהם בלתי אפשריים. ואני אדע. זו האמא שרבקה. אני האדע. אני מבקש לך להגיד כמה מילים. אם זה... שכל דבר ש... כלומר, אני אומרת לא, אבל אין דבר כזה שלא. קודם כל זה כן, ואחרי זה לא. בזכות, הם רק בזכות אותו אילן.